פעם לא הבנתי למה יש תפוח חול במוזיאון. כאילו, פשוט תפוח חול. שמייצג כל מיני דברים שמצאו פעם, שלא רוצים להרוס אותם, אז הם שומרים אותם במוזיאון. זה תרבויות כל מיני, וזה גם חפירות ארכיאולוגיות. כמו האימפריה הרומית, ודברים כאלה שרוצים שאנשים ילמדו על החיים. זה בעצם ההיסטוריה שלנו, ולא רק שלנו, אלא גם של מדינות אחרות. מצפים שילדים ילמדו בזה, ולא רק המבוגרים שהם כבר יודעים את זה. אם לא נדע את העבר שלנו, לא נדע גם במה להמשיך. מוזיאון זה מקום שיש בו אומנות. פסלים וציירים יכולים להביא לשם יצירות שלהם. מוזיאון זה משהו שנותן, כמו המילה מוזיאון, יש שם כאילו מוזה. זה נותן להם השראה, למשל לעשות יצירות כאלה משלהם. כל אחד יש לו את הצורת חשיבה שלו, אז זה כיף, ולדעתי אומנות זה דבר נורא נורא חשוב. מה ההבדל בין לראות את התפוח הזה במסך לבין לראות אותו כאן? כשאתה בא לפה ורואה את התפוח, אז זה הרבה יותר מגניב, כי אתה רואה את הגודל שלו, איך הוא באמת. כשזה באמיתי, אני ממש יכולה לראות את זה, ואפילו לפעמים לגעת בזה, ולראות איך באמת האומן עשה את זה. כשאתה מול התמונה, אתה יכול בעצם, אתה יכול לעצור שנייה ולנשום. איפה אנחנו מרגישים בגוף שלנו כשאנחנו במוזיאון? מה עובד? המוח, הלב, וגם העיניים. וגם הרגליים. כן, אנחנו הולכים הרבה, אבל כזה הולכים מפסל לפסל, תמונה לתמונה. איזה דברים שאסור לעשות במוזיאון תמיד בא לכם לעשות כשאתם פה? אני רוצה ממש לרוץ, לקפוץ, לטפס על הפסלים. לגעת בדברים. להיכנס למוזיאון אחרי שהוא נסגר. לאכול, לשתות ולשבת על הסוף שלך, על הספר. אם הייתם עוצרים במוזיאון, באיזה נושא הייתם רוצים לעשות תערוכה? הייתי עושה תערוכה על רובוטים. תערוכה של דינוזאורים. תערוכה שבנויה על חסד ואהבת חינם. תערוכה בנושא בגדים. אם הייתי יוצרת, הייתי יושבת תערוכה על העולם הדמיוני. שהם יוכלו להבין את המחשבות שלי, וכל מיני דברים שאני ממציאה.